בעזרת השם נעשה ונצליח, בשם עלינו ברחמיו ירוויח. אדם בעיקר בל יבין, נמשל כבהמות נדמו. ייתכן להיות אצל אדם הון רב ואינו יודע מזה, ואינו שומר את עצמו מלאבדו. אדם יכול שיהיה במחיצתו ויהיה לו הון רב, אבל הוא אינו יודע מזה ואינו שומר עצמו מלאבדו. לדוגמה, חכמים זכרונם וברכה אמרו, לעולם יקדים אדם שלום לחברו ואפילו לעובד כוכבים ומזלות. וזוהי מידת דרך ארץ, וזוכה הרבה לעולם הבא על ידי זה. ותמון בקדימת שלום אוצרות מלא טוב. וייתכן שאדם לא יקדים שלום לחברו בשוק ואפילו ליהודי, ונמצא שמאבד הזדמנות קלה לקנות עולם הבא. וזהו הביאור, אדם בעיקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו. אם אדם יש לו יקר כזה להשיג עולם הבא באמירת שלום, בהנהון, בהנחת יד על ליבו, בכל דרך אפשרית, להורות על קדימת שלום לחברו, מאבד עולם הבא. אדם בעיקר, והוא לא יבין שזה כל כך יקר וזה מצוי בידו להשיג, נמשל כבהמות נדמו, כי אם בהמות גם כן לא יודעות מה זה קדימת שלום ואין להם הרגש בזה. הרמב"ן כותב בסוף פרשת בו, וזה לשונו, מעט להיות עבודה זרה בעולם החלו הדעות להשתבש באמונה. התחילה עבודה זרה בעולם והדעות התחילו להשתבש. מהם כופרים בעיקר. היו חלק שבכלל כפרו בעיקרו של עולם שהקדוש ברוך הוא נמצא וממציא לכל הנמצאים. ומהם מכחישים בידיעתו הפרטית. אומרים, לא, יש ודאי בורא לעולם. העולם הזה לא בא מפיצוצים. אבל השגחה שהוא משגיח בפרטים ויודע ומסתכל, זה לא. וכאשר ירצה האלוקים בעדה או ביחיד, יעשה עמהם מופת בשינוי מנהגו של עולם וטבעו. הקדוש ברוך הוא מחליט שהוא רוצה עדה מסוימת, קהילה מסוימת, עם מסוים, יחיד מסוים, והוא עושה על ידו או לא מופת שהוא חוץ לטבע, יתברר לכל ביטול הדעות האלה. למה? אם הטבע הוא טבע ונוהג בטבעו, ובא מישהו ומשנה את טבעו נגד טבעו, משמע שיש מי מעל הטבע שיכול לשלוט בטבע ולעשות בו כרצונו. אז אם כן, כשרוצה השם בעדה או ביחיד ויעשה עמהם מופת בשינוי מנהגו של עולם וטבעו, יתברר לכל ביטול הדעות האלה. ובעבור כי הקדוש ברוך הוא לא יעשה אות ומופת בכל דור לעיני כל רשע או כופר, יצווה אותנו שנעשה תמיד זיכרון לאשר ראו עינינו, ונעתיק הדבר אל בנינו ובניהם לבניהם. יש אחד יושב לו בדיזינגוף סנטר ואומר, ריבונו של עולם, אני גם רוצה שתעשה לי מעמד הר סיני זוטה פה בכיכר, ואז אני אעשה לך טובה ואני יודע שאתה קיים, אבל קודם כל, כמו שעשית להם, תעשה לי. אז הקדוש ברוך הוא לא לכל רשע וכופר שיושב באיזה פאב יעשה לו איזה נס ומופת בשביל להוכיח שהוא מצוי. אז לכן הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו שנעשה זיכרון לאשר הוא עינינו, ונעתיק את הדבר אל בנינו ובניהם לבניהם. כי הקונה מזוזה בזוז אחד וקבעה בפתחו ונתכוון בעניינה, כבר הודה בחידוש העולם ובדיעת הבורא מהשגחתו וגם בנבואה, ואמין בכל פינות התורה. אומר הרמב"ן, מי שקונה מזוזה בזוז אחד
מעט כסף, וקובע אותה בפתח, ומתכוון בעניינה. מה זה מתכוון בעניינה? הרי המזוזה באה להזכירנו שהקדוש ברוך הוא הבדיל בינינו לבין המצרים ופסח מעל בתי בני ישראל לפני שהוציאה מהם מצרים, כששמו את הדם על המזוזות, והקדוש ברוך הוא ידע והבחין כמובן בין בית לבית, בין בני ישראל לבין המצרים, והיכה את המצרים ואת בני ישראל לא היכה. אז אם אדם מתכוון בהנחת המזוזה ובקביעתה בעניין זה שהקדוש ברוך הוא יש לו השגחה פרטית, כן? אז מה קורה? כבר הודה בחידוש העולם, אז ברור שיש מחדש לעולם מי שברא אותו מהעין והאפס, זה הבורא יתברך, והוא כבר הודה בידיעת הבורא והשגחתו שהוא יודע ומשגיח על כל הברואים. הראיה שהמזוזה באה להזכירנו את מה שהקדוש ברוך הוא ידע מי יושב בכל בית ופסח מעליו, וגם בנבואה הוא מודה כמו שמשה בא והודיע לישראל כך וכך תעשו וככה וככה תנצלו, וגם האמין בכל פינות התורה. אם כן, אז כל מה שכתוב בתורה האמת לאמיתה. אז על ידי קביעת מזוזה בזוז והתכוון בעניינה, כמה זכויות כבר האדם הזה זכה, שהוא כבר הודע בחידוש העולם ובידיעת הבורא מהשגחתו וגם בנבואה והאמין בכל פינות התורה. לפיכך אמרו חכמים זיכרונם לברכה, הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. למה? שכולן חמורות וחביבות מאוד. זאת אומרת, כל המצוות הן חמורות מצד איכותן, מצד עניינן, אבל מצווה קלה וגם חמורה לקיימה וקשה אפילו, גם הקלה היא חמורה בעניינה ובתוכנה, והיא מזכה את האדם לזכר גדול מאוד. ומוסיף הרמב"ן להסביר, בכוונת בתי כנסיות, בזכות תפילת הרבים, למה זה? זהו שיהיה לבני האדם מקום שיתקבצו, ויודו לאל שבראם והמציאם, ויפרסמו זה, ויאמרו לפניו, בריותיך אנחנו. כל עניין הכינוס בבתי כנסת ותפילת רבים, כל זה כדי שבני האדם יתקבצו ויודו לאל שבראם והמציאם, ויפרסמו ויאמרו לאל, אנחנו בריותיך. מבואר מדבריו הקדושים של הרמב"ן שהקונה מזוזה אחת וקבע בכוונה נכונה, הרי הוא מודה בחידוש העולם ובהשגחה בכל התורה כולה. ואם אינו מנצל הזדמנות זו, הרי איבד הזדמנות לזכות להיות מודה לאמונה ולכל התורה. אז זה אדם בעיקר ולא יבין, נמשל כבהם עוד נדמו. עוד יש חידוש בדברי הרמב"ן שהוא מקיף את כל הבריאה כולה, והוא מה שכתב בכוונת בתי כנסיות, שיהיה מקום שיתקבצו רבים ויפרסמו, בריאותיך אנחנו. היסוד בזה הוא שבלי פרסום אין ערך הראוי לשום דבר. לא אין ערך, אין ערך הראוי לשום דבר. כי ברבות הפרסום, אז הערך נהיה יותר ראוי. ורק על ידי פרסום אפשר להעריך, ואפילו מה שאדם יודע אינו ידיעה גמורה עד שיהיה בפרסום. אפילו מה שאנחנו יודעים, כשאנחנו יודעים לבד, זה לא אותו כך של אמונה שפועל עלינו, אם ידעו עוד כמה את מה שאנחנו יודעים, יהיה לנו חיזוק לאמונה שאנחנו יודעים כבר. מאיפה לומדים? פסוק. ולמה תספר באוזני בנך ובן בנך? את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. מה זה וידעתם? אני מספר להם את הסיפור. מה זה וידעתם? אבל לא דומה. אחרי שאתה מספר, אתה כבר יודע אחרת. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, זה גורם וידעתם כי אני אשם. לא וידעו הבנים, וידעתם גם אתם המספרים. מוכח מכאן דברי הרמב"ן, דיסוד קניין אמונה הוא רק על ידי פרסום.
בכל שיש פרסום יותר גדול, אפשר לקנות אמונה בקניין גמור, שלא תהיה ידיעה שטחית ומושכל ראשון. כל שיש פרסום יותר גדול. בדרך כלל לבני אדם יש אמונה, אבל האמונה שטחית, אפשר לערער אותה בקלות, קלי קלות. אבל לדוגמה, אם אדם אומרים לו שפלוני הוא רב חשוב וגדול, וזה פוס, כן, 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 כולם כן, כן. אבל אם יבוא מישהו וילחש לו, אתה יודע מה היה עכשיו עם פלוני אלמוני? שמעת מה קרה? וזה, צרים, הוריד אותו מיד, טרים. מהאמונה של משהו ידע על אותו יהודי, גמרנו, צ'יק. המפלס ירד. סימן שהאמונה הייתה שטחית. אם אחד מאמין בשם ב-100% יבוא אחד וילחש לו, אתה יודע שיש חששות גדולים שאין אלוקים. הוא התעלף מצחם. משיגנר, לך לבדיקה, לבחון, מה קרה לך? זה לא מתחיל אצלו. למה אצלו האמונה מושרשת יש אלוקים, וחבל על הזמן. אין מה לדבר, זה לא כמו בן אדם שמספרים, אז הוא אומר, טוב, יכול להיות שכל הידיעות שהיו לי מקורן היה מוטעה, לא היה מבוסס, לא זה. בסדר, שמעתי, אז לא נורא, מה אכפת לי שזה יהיה בראש? אבל אם בא מישהו אחר ואומר לך, ככה בחמור סבר, אז אתה ממש מתפעל, ואתה אומר, מה, בן אדם כזה גיד סתם, וזהו, בקי בלכות לשון הרע, לא יכול להיות שזה ככה. טוז, יורד הבן אדם אצלך. וכמה שירבו עוד יותר כאלה שידברו, טוז, עוד יותר יורד. זאת אומרת, אם יהיה פרסום רב על אדם מסוים, או על עניין מסוים, פרסום רב וגדול מאוד, יהיה קשה מאוד לערער כנגד הדברים. אז זאת אומרת, אומר הרמב"ן, יסוד קניין אמונה הוא רק על ידי פרסום. בכל שיש פרסום יותר גדול, אפשר לקנות אמונה בקניין גמור, שלא תהיה ידיעה שטחית ומושכל ראשון, רק ידיעה מגיעה עד הלב. ולכן הוצלחו הרבה מופתים. עם כל אות ומופת נתוסף פרסום יותר. זאת אומרת, למה צריך 10 מכות לתת למצרים? אפשר לתת את המכה האחרונה, מכת בכורות, בלאו הכי הם לא עמדו בה. ולגמור את העניין וחסל, יאללה ללכת. לא, כל מכה הוסיפה עוד פרסום, עוד אמונה, עוד קניין באמונה, עוד חלעה, עוד אמונה, עוד קניין. עוד קניין, עוד קניין, עוד קניין, עוד קניין. בדיוק. זה החוכמה, לקחת את הפשקבילים ולעשות מהם הפוך על הפוך, אתה מבין? הם רצו לעשות פרסום דה פרסום ולהשריש ולהטמיע לאנשים שיש בעיות באמת. אבל אנחנו לקחנו את זה כמנוף. אתה מבין? על מנת להוכיח את ההפך. זה גם חוכמה, צריך לדעת את זה. בדיוק. עשית ולא פרסמת, כאילו לא עשית. אם עשית ולא פרסמת, לא שילמת על הפרסומת, לא כותבים שעשית, אתה לא קיים. אז אתה יכול לעשות אפילו 20,000 באצטדיון טדי, אבל אם אתה לא שילמת על פרסום, אף אחד לא יגיד שאין דבר כזה, מה פתאום? אבל אם היו לך 20 איש בהכנסת ספר תורה ושילמת 500 שקל, יכתבו שהמעמד אדיר שאלפים פקדו את המקום. ובכן, ולכן הוצלחו הרבה מופתים שעם כל אות ומופת נתוסף פרסום יותר. וזה שנאמר על הים, ויאמינו בשם. מה זה ויאמינו בשם? הרי כשהם יצאו ממצרים היו כבר מאמינים גדולים. למה הם יצאו ממצרים? בגלל שהיו מאמינים גדולים. אז למה כתוב עוד פעם ויאמינו בשם משה עבדו? למה כתוב בים עוד פעם? לכאורה כבר האמינו קודם. אלא על הים היו מכות הרבה יותר ממה שהיה במצרים. ואם כן הפרסום יותר. וממילא נתוסף להם באמונתם. וזהו ויאמינו בשם שקנו מדרגות חדשות באמונה. אמונה אין לה גבול. אין דרגה, הגיע לאמונה, סי נגמר. תמיד יכול להפתיע אותך עוד דבר. מה אתה אומר? מה זה, מה אתה מתפלל? למה, מה מתפלל? אומרים, אחד נפל על הראש מקומה 70 ונשאר בחיים. ברדה, מה, יש בעיה לקדוש ברוך הוא? יש בעיה לקדוש ברוך הוא? אתה צריך להתפעל מזה רגיל? ברוך השם, השתבח הבורא. תודה להם. לא, פשוט. יש בנס איזה חילוק, נס גדול, נס קטן, הכל ניסים, הכל ניסים מה שמתברך. זה שהעין שלנו עובדת ומצמצת, ומעיין הדמעות, כל הזמן לא מייבש לנו את העין וכו', וזה עובד אוטומטי, אז מה זה? לא נס? יש נס כזה? בדרך כלל כל דבר, כל מכונה, צריך להחדיר לה משהו, לנקות אותה, לעשות משהו, זה פה, פה זה עובד 70 שנה, 80 שנה, בלי בעיות, טיק, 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 כמה זה עובד. זה לא נס.
אה, רק אם הוא נפל על הראש מקום ה-70, אז זה נס. וזהו, ויאמינו בשם שקנו מדרגות חדשות באמונה. הנה, לדוגמה, מצוות נר חנוכה להדליקה על פתח הבית בחוץ. כן? צריך להדליק נר חנוכה על פתח הבית בחוץ. בטח, אם זה לקדש את שמו יתברך, להרבות כבוד שמיים, להראות את כוחו שלו. תלוי מה. אם אדם אומר, אני פתחתי חנות, כן, והוא רוצה לפרסם בשביל שידעו שיבואו אליו קונים, אז מסתבר שאם הוא לא יודע, ידעו פחות, ואם הוא יודע, ידעו יותר. אם בן אדם אומר, אני עשיתי צדקה, מצוות צדקה, זה לא צריך לפרסם שהוא עשה מצוות צדקה, כי זה דברים שצריכים לעשות בעצניה, ואדרבה, הצניעות יפה להם. אבל אם בן אדם זכה לעשות איזה משהו שיש בזה קידוש השם, שטוב שאנשים ידעו שהיה בזה קידוש השם, שזה, או שהוא החזיר יהודי בתשובה שהיה רחוק, וזה, הוא נגיד כמו שאתה הבאת היום אחד איזה שחקן כדורגל, והיהודי הזה חזר בתשובה, ובן אדם שהיה רחוק ובכלל אאוט, כמו שאומרים בכדורגל, וחזר לבפנים ונהיה בן אדם שלומד תורה, זה נותן כוח לאחרים, אז ודאי שיש לפרסם דבר כזה. אם לא מפרסמים דבר כזה, אז מה זה ממעטים בכבוד השם? אדרבה, פרסום, הנה נר חנוכה. נר חנוכה היה נס, אז מה, היו הרבה נסים לעם ישראל. למה נר חנוכה? נר חנוכה, מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים של טונות של שמן כל שנה נשפחים, ושמים אותם בפתח של הבתים בכל העולם, כל היהודים, לפרסם את הנס. פרסום הניסה. מה יש בזה? מה יש בזה? לא, זה לא סתם נדליק נרות. זה לא להדליק נרות, כי נר חנוכה הוא זכר הניסים שעשה לנו הקדוש ברוך הוא. כשאתה מדליק את הנר, אתה לא חושב על איזה שמן וכמה עלה לך. אתה צריך לקבוע בלב שהקדוש ברוך הוא מנהיג העולם ועושה כרצונו יתברך. איך? הוא נתן רבים ביד מעטים, בגיבורים ביד חלשים, וקבעו שמונת ימי חנוכה להודות ולהלל. בימים האלה קולטים אמונה, לכן תקנו להדליק את זה על פתח הבית בפומבי, כדי שיהיה בפרסום, שכל שהפרסום הוא גדול יותר, נקנה את האמונה יותר. אדם שמהלך ברחובות ישראל ורואה נרות בכל מקום, הוא מרגיש שהוא שייך למשהו גדול, למשהו עצום. כולם מאמינים, בני מאמינים. הקדוש ברוך הוא עשה נס ליהודים והציל אותם מיד היוונים, מעצמה שהייתה שולטת בכל העולם עם כוחות מעטים. אז הקדוש ברוך הוא מנהיג לכל הברואים ועושה כרצונו, ויכול לתת ביד החלשים את הכוח לנצח את החזקים בלי שום בעיה. אז כשמפרסמים את הדבר וחושבים בעניין הדבר, אז האמונה שלנו מתחזקת. למה? כי יש משברים הרבה בעולם של כפירה, רוח כפירה יש בעולם, והיא מורידה, עם מקטינה את האמונה מדי פעם. אדם לא נשאר תמיד באותו מצב. פתאום הוא שומע כל מיני הצלחות של רשעים, כל מיני זה, פתאום נכנסים לו הרהורים. זה אנשים שאצלהם באמת האמונה היא שטחית מלמעלה, אבל היא לא תקועה בלב. אם היא תקועה בלב, אדרבה, הוא יודע שזה מניסיונות השם, לנסות את בני האדם, בשביל שידעו האם יש אלוקים בקרבנו עם עין. וכן מצינו במסכת מגילה שמבטלים תלמוד תורה לקרוא מגילה. ומבואר בפוסקים שאפילו חבורה שלומדים ביחד מבטלים את לימודם ללכת לבית הכנסת לשמוע את המגילה. למה? כיוון שבבית הכנסת יש רוב עם וממילא יש פרסום יותר. הפרסום הוא ברוב עם, כמה שיש יותר. הרבה יהודים מקובצים במקום אחד, כי מקרא מגילה הוא משום פרסום מניסה לזכור את הניסים שנעשו בימי מרדכי ואסתר. ולכן כל שיש פרסום יותר, הרי זה מצווה מן המובחר. ומבטלים תלמוד תורה בשבילה, כי היסוד הוא שאמונה נקנית על ידי פרסום. לא יאומן כי יסופר. כמה חשוב עניין הפרסום לפרסם את האותות והמופתים שהקדוש ברוך הוא עושה לעדה או יחיד, כיוון שזה מעיקרי האמונה, לחזק את האמונה ולהטמיע אצל האנשים שיש בורא לעולם ומשגיח בפרטים. הפך הדעות הכוזבות שבעולם.
כל שומר תורה ומצוות יודע שיש בורא עולם, והוא יתברך מנהיג את עולמו, ושום דבר לא נעשה בלא ציוויו ורצונו. וידוע שהצדיקים פועלים הרבה עניינים למעלה מדרך הטבע. כידוע לנו מהגאון מווילנה, וגם בזמן החפץ חיים זכר צדיק לברכה. ונשאלת השאלה, מדוע האמונה רפויה בידינו? אלא באור ומשום ששורה רוח כפירה בעולם, וממילא חסר לנו הפרסום. ובלי פרסום אין האמונה נקבעת בעומק הלב, ומזה צומח הרפיון באמונה. מן הסתם קראתם במדור עולם בארבע כנפות לפני שבועיים בערך על האיראני שבא לביקור פה בישראל והגיע אלינו. הוא מספר שהם רואים באינטרנט את הקלטות ומתרגמים אותם לפרסית, זה לוקח להם שלושה שבועות, ואחרי שהם מתרגמים יושבים כולם להסתכל, וזה נותן חיזוק מאוד בכל הקהילה באיראן. ויש לו שכנים גויים ערבים פרסיים, שכשהוא החליט לחזור בתשובה אז נשארו לו כל הדיסקים של השירים של המערב הפרוע, והגוי הערבי שם ביקש ממנו אם הוא יכול להעביר לו אותם לשמוע בסתר כמובן, כי אסור להם שם לשמוע. והוא העביר לו, בין הדיסקים האלה שהוא העביר לו, העביר לו גם דיסק אחד מכבים ולבנים. והם ישבו ופתאום הם ראו שזה דיסק של רב מדבר על כל מיני דברים. אז קיצורו של דבר, הם הגיעו לקטע של בניטה, זאת אותה יהודיה שטענה שעשר שנים אין לה ילדים והיא עקרה, ולמה לערבים יש ילדים ולה אין ילדים. והם התרשמו מאוד מהקטע הזה, ובמקרה הזה היה בדיוק הפוך ממה שאמרה בניטה, הערבייה שצפתה בסרט היא הייתה עקרה עשר שנים ואין לה ילדים. והיא לא האמינה שבגלל שהיא שמה כיסוי ראש אז היא נפקדה. עכשיו בחוץ הם הולכים עם כיסוי ראש, שם אסור ללכת בלי, בבית היא הולכת בלי. היא החליטה לקבל על עצמה ללכת עם כיסוי ראש בתוך הבית. ערבייה. והיא נפקדה באותו חודש. נפקדה באותו חודש, מאותו יום, התחילה לחפש על חכמי היהודים ולברר כל מיני דברים, יש שם קבר דניאל. התחילה לפקוד את הקבר, ללכת לקבר כל פעם, שומרת קשר עם המשפחה והכל בשקט ובצנעה. כשנולד לבן, היא לקחה אותו לבית כנסת של היהודים, עשתה לו ברית וסנדק יהודי. זה גויה. זה קידוש השם שאין כדוגמתו. זאת אומרת, פרסום הנס שהיה עם בניטה מתגלגל בכל העולם, וגורם לחיזוק באמונה בכל העולם כולו. אז רואים מה זה אלוקי ישראל, שהקדוש ברוך הוא ציווה את ישראל על הצנעה, על הצניעות, וכשהם הולכות ועושים את מה שצריך לעשות על פי התורה, אז הקדוש ברוך הוא פוקד אותם. אז ישר כבר מחפשת צדיקים, מחפשת את דניאל. זאת אומרת, פרסום האותות והמופתים בעולם גורם לחיזוק האמונה. וזהו שכתוב באחרית הימים, והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. אנחנו אומרים התגדל והתקדש מרבה. למה אנחנו אומרים התגדל והתקדש מרבה? התגדל והתקדש שמו הגדול של הקדוש ברוך הוא בכל העולם. בעל מעדי ורחי רעותי, בעולם שברק רצונו וכו'. למה אנחנו אומרים? זה על שם הפסוק הזה שיהיה באחרית הימים אחרי גוג ומגוג. מה יהיה? והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. אז אנחנו אומרים שכבר מחכים ליום שהתגדל והתקדש. ולכאורה מי נפקא מינה אם יאמינו הגויים בקדוש ברוך הוא או לא? העיקר הוא שאצל כלל ישראל התגדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. אלא שבלי פרסום אין האמונה קנויה בלב קניין גמור. וצריך שיהיה פרסום בכל העולם כולו, גם אצל הגויים. ולא יישאר מקום בעולם שלא ייקרא בשם השם.
ואז גם אצלנו האמונה נקנית בליבנו. בתפילות ימים נוראים אנחנו אומרים, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר הנשמה בא פה, שם אלוקי ישראל מלאך ומלכותו בכל מה שעלה. וידע כל פעול שלא יישארו אפילו שני סינים בעולם, שלא ידעו שיש בורא לעולם. מיליארדים ידעו, אבל שני סינים לא ידעו, לא מספיק. וידע כל פעול כי אתה, וכל יצור כי אתה כל אנחנו צריכים לקרוא בשם השם בכל העולם כולו, שידע כל, לא בשביל שרק הם ידעו, אלא בשביל שלנו זה מועיל, שלא יהיו כאלה שיקררו גם על ידי חוסר האמונה שלהם, כי זה משפיע. היום יש אנשים שהם כופרים, יש אחד כופר, אבל יש לו כסף, יש לו ממון, יש לו זה, יש לו תחנת רדיו נגיד, והוא מפיץ כפירה אחד, זה הכל. אז כולם יאמינו, וישאר אחד שלא מאמין, מה הוא יכול לעשות נזק וקרירות? אז וידע כל פעול. זאת אומרת, שחשוב שכולם יכירו וידעו, וחובתנו לפרסם, לפרסם אלוקותו יתברך בכל העולם כולו, כמו אברהם אבינו, בכל מקום שהלך, קרא בשם השם. הנה מבואר מדברי הרמב"ן, שבתי כנסיות הוא מקום קיבוץ רבים, שיאמרו ויפרסמו, בריאותיך אנחנו. שומעים? כל העולם מגיע ליל שבת, זורמים מיליונים לאיזה כיוון? בית כנסת. בשביל מה? לפרסם. בריאותיך אנחנו. אמן, יהא שמה רבה וברך. אנחנו מפרסמים. בריאותיך אנחנו. מקום קיבוץ שכולם מתקבצים. ולפי מה שנתבהר, עיקר קניין האמונה הוא על ידי פרסום. יוצא לנו מזה גודל החיוב להיות נזהר להתפלל עם הציבור. גודל החיוב להתפלל עם הציבור, שמלבד עצם החיוב של תפילה בציבור, שמבואר בש"ס ובפוסקים, יש בזה עוד עניין נפלא, היא הדרך לקנות אמונה שתהיה קבועה בליבנו. והמתפלל יחידי, חוץ לבית המדרש, מלבד שאיבד מעלת תפילה בציבור, איבד הזדמנות קלה לקנות אמונה. וצריכים להיזהר שלא נהיה אדם בעיקר ולא יבין. נמשל כבהמות נדמו. אין אדומה תפילה של יום רגיל שיש שני מניינים, שלושה מניינים, לקיבוץ של 40 מניינים בשבת קודש. איך בן אדם מרגיש שהוא נכנס, איזה עוצמה, למי הוא שייך, לאיזה עם, לאיזה... וכמה שהוא נכנס ליותר, זה משהו לא יאומן. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. שנכריז בכל מקום אנחנו בריאותיך ונפרסם. בכל מקום, את כל האותות והמופתים של השם. ולכן יש אגדה של פסח לשבת ולספר, ולכן יש נר חנוכה ויש קריאת מגילה, וכל אלה לספר נפלאות השם יתברך על ניסיך ונפלאותיך, שבכל עת ועת, ערב ובוקר וצהריים, כל נס ומופת מהשם יתברך צריך לפרסם. השם יזכנו לעשות רצונו, אמן ואמן.